אהלן, לילך, אחות של איילת. קודם כל אני רוצה להודות לכולם שהסכמתם לזרום איתי בעניין הזה. אני מקווה שהסכמתם כולכם ואתם לא סתם שקטים שם בקבוצה של הוואטסאפ. מזכירה, איילת לא יודעת שום דבר ממה שאנחנו עושים. אמנון מודע להכל, הוא לא איתנו בקבוצה, אבל יש לנו את השעות שאנחנו מתקשרים בינינו כשאיילת לא איתו, ואז הוא כן יכול להתעדכן. מה שהולך להיות זה שני שירים, הראשון הולך להיות קצבי והשני טיפה יותר איטי, שבו בעצם אמנון הוא סוג של יככב. בראשון אני מתחילה, אני אשמח אם מישהו יתנדב להתחיל ביחד איתי, שנשמע ככה את הצלילים הראשונים שתינו נקום ונתחיל את הצעדים הראשונים. ממש באותו בית אני אבקש שיצטרפו עוד 3, ומהבית השני כבר כולם יכולים לבוא להצטרף. בתחילת השיר הראשון אמנון משחק כאילו הוא לא מודע לשום דבר, הוא יהיה מופתע ביחד עם איילת, ינסה אולי טיפה לקרב אותה אלינו, שתהיה יותר קרובה אלינו, וברבע האחרון של השיר הוא מצטרף אלינו לריקוד וממש רוקד איתנו את התנועות. שני השירים הם ממש מחוברים, אז סוף השיר הראשון ותחילת השיר השני ממש יהיו צמודים אחד לשני. בתחילת השיר השני אנחנו לוקחים כמה צעדים אחורה ואמנון נהיה יותר מקדימה, ולקראת סוף השיר הראשון אני אצוות מישהו שתפקידו יהיה להוביל את איילת אל אמנון, וזהו, בזה זה נגמר. תנועות לא קשות, פשוטות מאוד, הריקודים לא קשים, אין יותר מדי שטויות בהם, ואני מאוד אשמח אם באמת כל מי שיכול להצטרף, גם אם זה אומר שלא תבואו לרחבה עצמה לרקוד, גם לעמוד ולעשות את התנועות הבסיסיות, זה ייראה טוב גם אחרי זה בצילום. זהו, שיהיה בהצלחה. אני הולכת לפרסם עוד 3 סרטונים, זה סרטון הסברה, מקדים. הסרטון הראשון יהיה של הריקוד הראשון, השני של הריקוד השני, שתוך כדי אני מסבירה דברים, מתי מי נכנס, ובשלישי, אחרי שגבי יחבר את 2 השירים, אני אעשה כבר את כל הרצף ביחד. אנא תפנו זמן לנסות לראות, ללמוד את הריקודים, מי שיהיה לו יותר קל אחלה, אני מקווה שתעזרו לי, זקוקה לעזרה, ומי שיהיה לו יותר קשה לא נורא, ממש בבסיסי. יופי, אחלה, ושוב תודה, איילת מאוד תשמח, אמנון כבר עכשיו מאוד שמח ומתרגש, ושיהיה לנו בהצלחה.